שמי עורכת הדין אסנת קרפלוס ואני מנהלת את הקליניקה לסיוע משפטי לנשים בענייני משפחה שבמרכז רקמן. אני שמחה ומודה על ההזדמנות שניתנה לי להנחות את הפאנל המכובד והמעניין שלפנינו, וכבר אתה מבקשת להודות למשתתפים בו על שכיבדו אותנו בנוכחותם. שלום לכבוד השופטת תמר סנונית פורר, לכבוד השופט אסף זגורי ולעורך הדין רוברט ליכט פטרן. בשנים האחרונות אנו ערים להתרחבות התופעה של הגשת תביעות נזיקין בין בני משפחה ולחזיתות חדשות בממשק שביניהם. אז נשאלת השאלה, מה לנזיקיסטים ולמשפחה? האם יש בכלל מקום לדיני הנזיקין בעולם המשפחה? ואם כן, האם צריכה לעשות איזושהי התאמה ביניהם? האם יש מקום להרחיב את דיני הנזיקין גם בבני משפחה שאינם בני זוג? האם טענת ניוף ובגידה יכולות ליפול לגדר העילה הנזיקית? ואם כן, האם זוהי מדיניות שיפוטית ראויה? האם העובדה שמדובר דווקא בבני משפחה עילה לחומרה או לקולה? האם נכון להרחיב את טענת אמת דיברתי בתביעת לשון הרע בין בני משפחה? בפאנל שלפנינו יציגו הדוברים הנכבדים את דעתם על שאלות אלה ואחרות, ועמדתם ביחס לתחום הנזיקין במשפחה, תחום שנמצא בהתאבות, בלי הרבה ניסיון ומעט פסיקה. על מנת לאפשר לדוברים להציג עמדתם ולמען הסדר הטוב, אנו נשמע את הדוברים ברצף ולאחר מכן יינתן זמן לשאלות. התבקשתי עם עורך דין רונן דליהו לנצל את הבמה ולעדכן שבכנס השנתי שהתקיים בפברואר יערך משפט מבוים בנושא של בגידות ודיני נזיקין, וכולם מוזמנים לקחת בו חלק. אני שמחה להציג בפניכם את הדוברת הראשונה שלנו בפאנל, את כבוד השופטת תמר סנונית פורר, שמכהנת כשופטת בבית המשפט לענייני משפחה ברמת גן. בבקשה. ערב טוב. הנושא של הדברים הקצרים שלי מדבר על תביעות נזיקין הדור הבא, ואני מבקשת דווקא להחזיר אותנו רגע צעד אחורה ולדבר על המטרות של דיני הנזיקין, כי לדעתי אי אפשר לעבור לבחינה הבאה של תביעות שמוגשות בבית משפט לענייני משפחה בלי לבחון מה הם אותן מטרות טהורות של דיני הנזיקין. וצריך לזכור שהטלת אחריות בנזיקין כרוכה למעשה בהתערבות של המדינה ביחסים בין פרטים תוך שימוש במשאבי החברה, והמשמעות של זה בעצם אומרת שאנחנו צריכים טעם ראוי לאותה התערבות, ואותה הטלת אחריות למעשה זה איזשהו רצון, אמור להיות לפחות, רצון להגשים ולקדם באמצעות דיני הנזיקין ערכים ראויים. אני מפנה אתכם באמת לספר המרתק והיחסית חדש שעוסק בדיוק על הנושא של התפיסה הערכית וקידום של ערכים באמצעות דיני הנזיקין של פרופסור ישראל גלעד, והוא מדבר מנקודת מבט של רווחה וקידום של רווחה באמצעות דיני הנזיקין. אני חושבת שזה רלוונטי במיוחד לדיני המשפחה. ושאלה נוספת מעבר לנושא באילו מקרים אנחנו רוצים להטיל אחריות בדיני הנזיקים, היא שאלה של איך אנחנו מגדירים נזק בכלל. ההגדרה בפקודת הנזיקין, אני אזכיר לכם, היא מאוד רחבה, היא נותנת פתח כמעט לכל תפיסה ולכל פרשנות, כי היא מדברת על אובדן חיים, אובדן נכס, נוחות, רווחה גופנית או שם טוב או חיסור בהם, ושימו לב, וכל אובדן או חיסור כיוצאים באלה. זאת אומרת בתוך הדבר הזה של הסיפה של הסעיף הזה אפשר להכניס למעשה כל דבר. ואני דווקא רוצה לבוא ולטעון, כשאנחנו מסתכלים בדיני המשפחה ולקחת עכשיו את מה שאמרתי צעד קדימה ולהזכיר שלפי חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כל אדם יש לו אוטונומיה נפרדת, כבוד ופרטיות שמיוחסים רק לאותו פרט, ואפשר את אותה גישה בדיוק לייחס גם לתא המשפחתי, ולזכור
שכל תביעה בענייני נזיקין המשמעות שלה התערבות באותו דלת אמות של אותה משפחה. ואני רוצה, אנחנו מאוד מדברים היום בכנס על דיני הנזיקין, אבל אני חושבת שצריך גם לקחת צעד אחורה ולזכור שכל התערבות כזאת, המשמעות שלה והצד השני שלה זה בעצם הכתבת נורמות באמצעות דיני הנזיקין שנוגעות לאורחות חיים ואופן התנהגות של הפרטים בתא המשפחתי. עכשיו, אני לא בטוחה שזאת המטרה הקלאסית של דיני הנזיקין, ואני חושבת שצריך להיזהר בעניין הזה משימוש יתר בתביעות. מצד שני, טיעון נגדי כמובן גורס שבאמצעות תביעות הנזיקין שהוגשו בענייני משפחה, בוודאי בכל מה שקשור לאלימות בתוך המשפחה וסרבנות גט, אנחנו מקדמים איזה שהם נורמות ראויות ואנחנו קובעים התנהגות ראויה. אני אזכיר לכם אנקדוטה שבשנות ה-70 כשהתחילו לדבר עוד בכנסת על החוקים הראשונים לאלימות במשפחה, קמה זעקה גדולה כשהיה הדיון בכנסת ואמרו איך בכלל המדינה יכולה להתערב ולקבוע בדברים שהם בתוך הארבע קירות של המשפחה. אז מאז עברנו איזושהי כברת דרך ארוכה, אבל אני חושבת שבאותה מטוטלת שדיברה עליה השופטת גליק, יכול להיות שיש מקום למחשבה להחזרת המטוטלת, ואני אגע בזה אחרי זה, למקום היותר טהור של דיני הנזיקין, ושבמקומות אחרים ובשימוש בתביעות נזיקיות במשפחה, שאני חושבת שזה לא המקום המתאים. עכשיו, גם בפרשת המין שנחשבת למטווה איזשהו קו דרך של התנהגות לקבי חובות של הורים כלפי ילדיהם, אז אם תשימו לב ותקראו, ואפשר גם לקרוא בין השורות וגם מה שלא נאמר, יש איזון מאוד עדין בין ההגנה שבית המשפט מספק בעצם לקטינים אל מול אוטונומיות שיקול הדעת הקיימת בכל הנוגע להורים, בכל הנוגע לטיפול בילדיהם, וזה עוד במקרה שהנסיבות שם היו נחשבות לנסיבות מאוד חריגות ולכאורה נסיבות מאוד מובהקות שצריך לחייב שם בפיצויים, ובית המשפט נמנע מלהכריע מפורשות ורק קובע שהנסיבות הן קיצוניות בחומרתן. ואני רוצה להזכיר לנו, לפני שאנחנו נכנסים קצת לסוגי התביעות שאני אדבר עליהם, שיש לנו קו מאוד דק בין הסובייקטיבי לאובייקטיבי, ודיני הנזיקים הם נושא משפטי שהוא מרתק במובן הזה, כי הוא מערב כל הזמן, הוא נע על הציר שבין הערכים והנורמות הכלליות ושימוש במונחים של סבירות והאדם הסביר לבין בחינה של הנזק שנגרם לניזוק ספציפי. אז על הקו הזה צריך לזכור, וזה מביא אותי לעניין הבא, זה של הדור הבא, מה שנקרא, של תביעות הנזיקיות, שמתחיל להיות טפטוף שלהם. תביעה אחת, השופט זגורי עוד מעט ידבר על כל הפתח שקשור לענייני בגידה. ואני רוצה להצביע דווקא, לא במובן של לתת רעיונות, אבל איזה מקומות זה יכול לקחת אותנו, שאני לא בטוחה שזה המקום שלבית משפט יש אפילו כלים להכריע כשמתחילות להיות מוגשות לו תביעות. למשל, אני מבחינה פה בשלושה ראשים. תביעות שקשורות, תביעות נזיקיות שקשורות בין הורים וילדים. אז תארו בנפשכם שהתחילו להיות מוגשות תביעות שילד מגיש, הילד האמצעי יגיש כנגד ההורים שלו על קיפוח או על אי טיפול מספק, ולא במובן של פסק דין המין, על דברים שנראים לנו הרבה יותר טריוויאליים. הוא יגיד, ההורים שלי לא השקיעו בי מספיק, הם לא מימנו לי מספיק שיעורי טניס, ויכלתי להפוך לפדרר הבא, וההורים שלי לא הקפידו, למשל, אני אומרת על משהו אחר, הם לא הקפידו שאני אוכל אוכל בריא, אז אולי או גרמו לי להתמכרות מסוימת, או גרמו לי עכשיו לנזק גופני של יותר חורים בשיניים, זה בפן הזה, הפחות קיצוני מאמין, אבל למעשה שיכולות להיות מוגשות תביעה על זה, על התנהלות שקשורה לאורחות החיים ולהתנהלות השוטפת שבין הורים וילדים. והראש השני זה תביעות נזיקין בין בני זוג שהתערבות כבר ממש באורח החיים, אבל לא בדברים כמו בגידה, אפילו על דברים שקשורים
האב לא הגיע מספיק באמצע השבוע, האם העבדה היא לא הגיעה מספיק לקחת מהגן, ודברים על הרצף אפילו לא של הפרידה. תובעים אותם בעת פרידה, אבל מדברים על איזושהי התנהלות, שהיא התנהלות שוטפת, שיש היום פסיקה שמדברת על איזשהו חוזה משפחתי שנרקם. האם לשופט יש בכלל כלים משפטיים להכריע בתביעה כזאת, אם היה צריך לבוא, לא היה צריך לבוא, כמה פעמים בשבוע, אני בספק גדול. לזה, בהרחבה הזאת של התביעה בין בני זוג, שהתחילו קצת קודם לדבר על זה, יכולות להצטרף כמובן תביעות של צדדים קרובים, אבל לא קשורים במדויק. אז יכולה להיות מוגשת עכשיו תביעה של אישה כנגד החמות, על התערבות יתר שגרמה לה בחיי הנישואים, וזה פחות או יותר כבר, זה לא ישלש לנו את התביעות שמוגשות לבית המשפט למשפחה, אז כנראה יכפיל אותם בכמה אחוזים. ויכולה להיות תביעה, אני אומרת תביעה שזה גם כבר קצת התחיל להיות, ואני חושבת שהפסיקה של זגורי כנראה מבשרת על זה, החצב שמבשר על בו הסתיו, שזה לא שהבעל שיתבע את האישה בגין הבגידה, אלא שתוגש תביעה באמת כנגד, האישה תגיש תביעה כנגד הבעל על בגידה, היא תבקש לפי סעיף 6ו לצרף את אותה מאהבת, ויש כבר פסיקה של השופט אליהו מבית משפט לענייני משפחה אצלנו שלא לא הסכים לצרף, והקו הישר כבר מתחיל להיות משולש ומרובע, ושערו בנפשכם. ואני רוצה להצביע גם על סוג נוסף של תביעות נזיקין שבדיוק קשורות לעניין שאנחנו מתערבים בתא המשפחתי, וזה איזה שהן תביעות נזיקיות שמערבות את המדינה, ושהמדינה היא צד מתערב במרכאות במערכת היחסים המשפחתית בכל מיני הקשרים. וזה יכול להיות אפילו בתביעה שהיום נראית לנו, אני חושבת, בלתי אפשרית, ומיד יגידו, ויש חסינות ואין מה להגיש. יכול להיות שיוגשו תביעות, התחילו להיות מוגשות תביעות של ילדים שבגרו גם כנגד ההורים הביולוגיים שלהם, וגם כנגד ההורים המאמצים לעניין הליכי אימוץ, ויבקשו לצרף את המדינה. או למה אפילו הוציאו אותם למשפחת אומנת, ואני מזכירה לכם, זה כבר, הניצנים לזה היו כבר בפסק דין אמין. או למה אפילו פנו למסלול של פונדקאות, ותעלה איזושהי טענה לנזק נפשי, לדברים שאולי קשורים לאיזשהו זהות ושורשים של הילד. ואז שוב אני אומרת, באמצעות אותו סעיף 6ו המפורסם, ינסו להכניס גם את המדינה כצד לתביעות. האם לזה, אני חושבת, העתיד שאנחנו מאחלים לו בתביעות הנזיקיות, אני חושבת שזה ספק גדול, כיוון שאם אני מזכירה את הדברים שאמרתי בתחילת דבריי, שאנחנו רואים את דיני הנזיקים כאיזשהו מכשיר שהמטרה שלו היא גם לקדם נורמות וערכים ראויים, הדוגמאות שנתתי, אני חושבת, מזיזות את המטוטלת יותר לכיוון של בחינה יותר סובייקטיבית. כשאנחנו נמצאים בבחינה יותר סובייקטיבית, אז זה כבר התערבות של בית משפט באורחות חיים, להבדיל מאיזושהי קביעה אובייקטיבית ונורמטיבית, וזה חורג כבר, אני חושבת, ממקום של הגנה על ערכים שבאמת ראויים להגנה, ובעיניי זה ספק רב עם האכסניה המתאימה לזה, או זה אומנם האכסניה הנזיקית, ואני אומרת שוב, אני חושבת כמובן כל מקרה לגופו, אבל צריך לראות היטב אם בכלל לבית משפט יש כלים משפטיים בתביעות האלה. עכשיו זה נכון שבית משפט לענייני משפחה הוא מקום מאוד מיוחד, כי הוא נדרש לכלים שהם שונים מבתי משפט אזרחיים רגילים, והכישורים והבחינה הם לא תמיד על פי החוק או על פי הדין בצורה תאורה, כי בודקים, ומספיק שאנחנו אומרים טובת הילד וכבר נכנסים בזה המון המון שיקולים שהם גם אובייקטיביים וגם סובייקטיביים. אבל כשאנחנו מדברים על תביעות נזיקיות ועל מכשיר נזיקי, צריך לזכור, מדובר עדיין בתביעה משפטית, ויש לנו את פקודת הנזיקין, וזה נכון שנעשה שימוש רב בעוולת הרשלנות, ודרך זה להכניס כל מיני דברים אחרים, אני חושבת שצריך מאוד מאוד להיזהר על זה. זה נכון שהוצאו גם על ידי דוקטור שמואלי, וגם בפסק הדין של השופט זגורי, איזה שהם שסתומים לבחינה של התביעות, אבל אני אומרת צריך להרהר בכלל ומלכתחילה אם יש מקום בכלל לאפשר ברור של תביעות כאלה מבחינה משפטית. אני מאוד מסכימה כמובן עם מה שנאמר על על הנזק המשפחתי שאין לו תקנה במיוחד בתביעות כאלה, אבל לעומת זאת אני רוצה לדבר על
סוגי תביעות אחרות שנעשו מאוד נפוצות, ודווקא כן אני חושבת שהן דוגמה טובה איך אפשר לעשות כן שימוש נכון בדיני הנזיקין. זה קשור ללשון הרע והגנת הפרטיות, ואיך דווקא כן בתחום הזה שהוא אמנם מאוד סובייקטיבי אפשר להכניס שם נורמות אני חושבת ראויות והגדרה של התנהגות שהיא ראויה והיא מגנה על הפרט גם בתוך המשפחה וגם בתוך המרחב הציבורי. עכשיו בתביעות האלה יש לנו גם התקדמות הטכנולוגיה והתקדמות העתים מספקת לנו למעשה איזשהו אתגר אתגר נוסף למרקם היחסים המשפחתי ולשינוי דפוסי המשפחה, גם מבחינת אפשרויות הפריון ויצירת סוגי המשפחות החדשות, וגם מבחינת דפוסי הקשר המשפחתיים, מעבר להתקדמות כמובן הטכנולוגית. ואז אנחנו עדים בשנים האחרונות לתביעות חדשות שמשקפות את הפן הזה באופן מובהק. תביעות בגין פגיעה בפרטיות ולשון הרע שנוגעות לפרסומים שונים באינטרנט, בפייסבוק, בבלוגים השונים, שימוש באמצעים טכנולוגיים שונים בעת הטרדה, טלפונים, הודעות אס-אמס, שליחת מיילים, פריצה לחשבון של פייסבוק, התחזות שעושה שימוש בכל הטכנולוגיות החדשות, והאתגר הטכנולוגי כמובן מאפשר לנו תביעות נזיקיות חדשות. למשל, האם ילד יכול לתבוע הורה כי הוא הסתכל לו בבלוג, הוא עקב אחריו בפייסבוק, אולי בשם אחר, אולי כן בשם שלו, האם זה נחשב, אם פעם היינו מדברים, האם ההורה נכנס אולי לחדר וקרא ביומן, הנייר, אז היום כנראה התביעות יהיו בהקשרים אחרים ופרסומים ופרסומים אחרים. ויש כבר פסיקות ויש כתיבה של מלומדים על זה בשפע, שהיום אם פעם היינו מדברים על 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 כיכר העיר או למשל בהקבלה אחרת למשל על על בית הכנסת בעניין של תביעות נזיקיות, אז היום מדברים כבר שרשת האינטרנט על כל הדברים הטובים שהביאה, היום היא מדמה כבר את כיכר העיר. ואז אם דובר פעם על נזק, על כמה אנשים קיבלו, האם אמר את זה ל-X אנשים שהיו נוכחים, היום הרי זה משלש ומרבע את עצמו. רק השבוע היה פרסום בחדשות, למי מכם שמע, על בחורה עם איזה סרט שהוא עבר והיא חשבה שהיא מעבירה רק לחבר, וזה התגלגל וקיבל תפוצה ארצית ותפוצה עולמית. ואז אנחנו, הנזק עצמו כבר חורג הרבה יותר מאיזשהו נזק שאפשר לקמת אותו אולי במספרים יותר נמוכים. להבדיל מהפסיקות שהוזכרו בעניין של האלימות ובעניין של סרבנות הגט, הפסיקות גם בלשון הרע וגם בהגנת הפרטיות הולכות מאוד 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 לאט, עקב בצד אגודל. סכומי הפיצוי שנפסקים לפחות בשלב הזה הם מאוד נמוכים, לפחות בפסיקה כרגע, אני אתן תכף כמה דוגמאות, אין כמעט התמודדות, כמו למשל שהשופטת מימון עשתה מבחינת חישוב רכיבי הנזק והשופט שוחט. בפסיקה הזאת שמדברת על סוגי הנזק האלה, ההתמודדות ובמובן הזה היא קצת סוטה מדיני הנזיקין הרגילים. המקום שאליו רוב פסקי הדין הלכו, זה למקום של הפסיקת נזק ללא הוכחה, עם הרף שנקבע של 50,000, במקרים שהוכח גם כוונת זדון, אז כפל של זה, אבל עדיין. אני רוצה להפנות, יש את פסק הדין של השופט שילו, שחייב ב-40,000 ש"ח בגין פרסומים פוגעניים בפייסבוק. המעניין דרך אגב דווקא בפסק הדין שלו, שהוא מתייחס ובאופן מובחן, ואומר אני נוקט אך ורק באמת מידה אובייקטיבית, והדברים שבהם השתמשתם בפרסום בפייסבוק חרגו מכל התנהגות של אדם סביר. מדובר היה בדברי הכפשה ועלבון שיצאו מכל הגדרה סבירה. יש לנו את פסק הדין של השופטת דהן שפסקה פיצוי של 30,000 ש"ח בגין פרסום של איזה סיטואציה של אב
שפרסם שפסקה פיצויים של 30,000 ש"ח. פסק הדין של השופטת מילר מהזמן האחרון של 10,000 ש"ח על פגיעה בפרטיות בהטרדות טלפוניות. דוגמה אחרת, פסק הדין של השופט ויצמן, חיוב של 15,000 ש"ח על טלפונים שהיוו לשון הרע. ואני אזכיר, התביעות כמובן לא היו על תביעות בסכומים נמוכים. זה יכול להיות שהם לא עברו את המיליון, אבל הם היו על 500 ועל 600 אלף שקל, והפיצוי בסופו של יום שנפסק הוא פיצוי שהוא יחסית, הוא יחסית נמוך. אני אגיע תכף גם לעניין האגרות ולעניין של ניסוח, ניסוח התביעות. וגם מה שמאוד מעניין לציין, לפחות בפסק הדין, גם של השופטת דן וגם של השופטת מילר, יש ציון מאוד ברור שהם לא התרשמו אפילו שמי שפרסם הייתה לו כוונת זדון. ואני חושבת שזאת, לפחות משתי פסקי הדין האלה, עולה אמירה מאוד ערכית, שאומרת, גם אם לא היה לך זדון, וגם אם שם היה מדובר על חרטה שאותם אנשים הביעו, ואפילו לא על משהו מתגלגל של אירועים חוזרים, זה היה מספיק על מנת שיהיה חיוב. אני חושבת שהתביעות האלה הן נותנות איזשהו מושג שלטעמי לא מדובר בהתערבות יתר של אורחות חיים. זה הולך צעד אחד נוסף, שוב, מהמקרים הקיצוניים של סרבנות הגט ואלימות, ועדיין מגדיר, במקרים האלה אנחנו נגן על הרווחה, על הרווחה של הפרט הבודד בתוך מערכת היחסים. אני רוצה להגיד משהו על איך שהתביעות האלה מנוסחות. יש מגמה שהיא הולכת ומשתנה, אבל עדיין, הרבה מאוד פעמים, וזה בהקשר, אני אומר דווקא לדבריו של דוקטור שמואלי בתחילת הדברים, התביעות האלה מוגשות על פי רוב, אין בהם ראשי נזק בצורה ברורה, מתחילים להיות ניצנים פה ושם. אבל בדרך כלל איזה שהן אמירות כלליות, אין הרבה פעמים חלוקה של נזק כמו שהתכוונה הפקודה וכמו שהתכוונה וכמו שמסרטטת לנו את הדרך בפסיקות הנזיקיות המובהקות. היה פסיקה שלדעתי כבר הצליחו לעצור אותה עם הפסיקה של העליון לענייני אגרות, שהיו מוגשות תביעות נזיקיות, לא היו לא היה ננקב שם סכום, והסעד היה לפי שיקול דעת בית משפט. אי אפשר להגיש יותר תביעות כאלה, יש פסק הדין רשות ערעור אזרחי של פלונית, שדיבר אמנם בעניינים של הסרבנות גט, הוא תקף לחלוטין לכל התביעות הנזיקיות, למעט לעניין הנזקי גוף. ועל זה אני חייבת להגיד מילה, אני גם כתבתי על זה בעניין של הערכה של שווי אגרות, כיוון שאם אנחנו מדברים על כמעט סחף שנוצר, אז אני חושבת שצריך לעשות גם שימוש בענייני האגרות, והאגרות בעניין הזה הם מחסום דיוני נכון וחשוב שצריך להשתמש בו. יש גם דבר מבחינה נורמטיבית שקשור לזמן של ציבור המתדיינים, ואיזה נורמות אנחנו רוצים לקדם גם בתביעות שנדונות. ולכן אמרתי, אני לא בטוחה, במובן הזה אני במחלוקת עם השופט זגורי, האם בכלל צריך לאפשר את הגשת התביעות האלה ולא צריך לעצור אותן בהתחלה. ומעבר לזה אני חושבת, ועל כך גם כתבתי, שמדובר בתביעות כספיות מובהקות, ואם רוצים גם להוות איזשהו מחסום, אז מי שמגיש תביעה על 5 מיליון שקל, כשראשי הנזק שם לא מובחנים בצורה נזיקית טהורה ולא מפורשים, ואפשר לכתוב איזה שהם אמירות כלליות, יתכבד, שלם את מלוא האגרה, יראה גם את גם את הרצינות וגם את היכולת, ואני חושבת במובן הזה שזה גם איזשהו משקל נגד חשוב. ותזכרו גם שבשונה מתביעה נזיקית רגילה, שבה יש לנו בדרך כלל אירוע אחד, או עדיין סדרת אירועים שהיא בסך הכל מצומצמת, בבית משפט לענייני משפחה, בוודאי בתביעות נזיקים, המערכת העובדתית תמיד היא מערבת שנים ארוכות, העובדות הרבה פעמים יותר סבוכות מאיזשהו אירוע של התנגשות פח בפח בצומת, ובמובן הזה המשאבים שנדרשים גם מבית המשפט, להבדיל מתביעות נזיקיות רגילות, המשאבים הרבה יותר גבוהים, ולכן אני אומרת שגם מבחינת מטרות דיני הנזיקים והמטרות הכלליות, השיקולים המערכתיים והיעילות הדיונית כלפי כל ציבור המדענים, הם גם לבור את התביעות הרציניות שדרוש לברר אותן וכדאי לברר אותן מבין התביעות האלה.
ואני אחזור לנקודה שבה פתחתי, שאני חושבת שהיקף האחריות הראוי הוא דבר שצריך להרהר בו, ואותו מדרון חלקלק הוא דבר שצריך לזכור אותו, שהמשפחה היא גוף שעדיין בסופו של יום צריך לזכור שיש לו את האוטונומיה שלו, וההתערבות הזאת שלפעמים נדמה לאנשים שלא מדובר בסופו של דבר בהתערבות, כי זו תביעה של האישה כנגד בעלה או של האח כנגד אחיו, היא בכל זאת במהות של דיני הנזיקין מדובר בהתערבות של המדינה בתוך מערכת יחסים מסוימת, וחיוב בגין אירוע מסוים, חיוב בנזק. ומעבר לזה, אני חושבת שבתביעות החדשניות יותר, שנקרא להם ספק רב, אם לבית משפט, כבית משפט, יש כלים משפטיים לבחון באורחות החיים של בני הזוג איזהו אירוע גם שראוי להטיל בגינו אחריות, ומעבר לכך מה הנזק שנגרם, כי זה מעביר אותנו בכלל, כי כל תפיסה של אדם לגבי האם אותו אירוע, תשאלו אפילו שתי אחיות, תשאלו בעל ואישה על אותו אירוע שלא קשור אפילו אליהם, האם אותו אירוע מה צריך לחייב בנזק והאם הוא מטיל אחריות, ותקבלו, שאלתם שני אנשים, תקבלו ארבע תשובות שונות על אותו דבר, וספק בעיניים לבית משפט יש כלים אז להכריע. בסופו של דבר, האתגר הבא, בפני כל מי שעוסק בתביעות האלה, אני חושבת זה יהיה להגדיר בסופו של יום איזושהי מערכת של איזונים ובלמים. תודה רבה.